שלום לכם, כאן יאיר, תחזית שבועית, רגיל ביום שני, נותנים לשבוע קצת להתגלגל, סתם עצלנות, או שזה יותר מדי דברים על הראש. בכל אופן, מה קורה? שבוע שנה. אז, טוב מראה עין, מה שנקרא, בוא באמת ננסה ולראות, פשוט לראות, מה קורה השבוע שלישי למאי, שזה היה בעצם אתמול, אז אתמול קרה משהו מעניין השבוע, שפשוט כדי באמת להסתכל עליו, להבין מה קרה שם, ולראות איך זה משפיע עלינו. אז, כוכב אחד, בשם מרקורי, אתמול, בשלישי לחודש, פה, עבר למזל טלה. ממזל טלה למזל שור. מזל טלה, יש לנו הרבה מאוד אקשן לוחמני לאחרונה, יש לנו פה במזל טלה גם את מרס הלוחמני, סאטורן ונפטון עושים צעדים ראשונים ומאוד משפיעים על כל הקרדינלים, מאזניים, טלאים, סרטנים וגדיים, אבל התקשורת הלוחמנית שלנו יכולה להשתנות. זה אומר שמרס, כוכב מרקורי, עכשיו, שעובר לתחילת מדד שור, יכול להביא איתו בין איזשהו איז, כאילו הרפאיה, אנחנו מורידים קצת הילוך וכולי. נכון, על כל אחד זה משפיע אחרת, אבל זה לא הכוכב היחידי שמשפיע. לכן גם נדמה לנו שפתאום שוב רוחות המלחמה מנשבות, אני מבין הניסוח הזה, וטראמפ ומוצר הורמוז, ונוסעים וחוזרים. נכון, כל זה קורה, זה לא קורה בגלל מרקורי. קורה בעיקר בגלל כל השינויים שמביא איתו אורנוס, שנמצא פה, אורנוס, כוכב התזזיתי עכשיו, באפס מעלות, במעלה הראשונה, מזל תאומים. וכולנו מרגישים את זה, אנחנו פשוט לא יודעים שזה אורנוס. אבל הרבה מאיתנו מרגישים עכשיו איזה מין עקצוץ של חוסר נחת, שהוא משהו מאיר את שלוותנו. מה קורה לי עם כל המילים הארוכות האלה? אנחנו מריחים אקשן, זה בעיקר אקשן מנטלי. אוקיי, אורנוס מביא איתו איזשהו סוג של השפעה שפותחת ערוצים חדשים של תקשורת, של הבנה, של אסימונים שנופלים, של הרבה תובנות חדשות, הערות חדשות, ופתאום בא לי לצייר. אני לא הולך להתחיל לנגן עכשיו שוב על הפנטם שלי, שוב אני עושה כמה מיזמים שקשורים לילדים על הרצף, אני עושה המון דברים. זה התחיל הפעם הראשונה שאורנוס היה שם, הלך אחורנית, ועכשיו הוא שוב חוזר. אתם מרגישים את זה? את הדחף היצירתי הזה לעשות משהו חדש, לשבור את תקרת הזכוכית, להבין שבאמת הייתה שם כל הזמן, לצאת מהקופסה, גם אם היה לכם קופסה, ואז בא ליצור קופסה ולצאת ממנה. אורנוס עושה הרבה דברים, בעיקר למזלות המשתנים. תאומים כמובן, קשת, פתולה, ואחרון אחרון. דגים שהיו כל כך רדומים בשנים האלה, כל כך כבד. עכשיו שנפטון, שליט הדגים, אתה לטלה, ואורנוס מתחיל ליצור זווית אקטיבית לדגים, הרבה מאוד דגים, או בוא נאמר, מצמדי הדגים, יש תמיד דג אחד שהוא יותר דיכאוני, מצבי רוח, והדג שני יותר יצירתי, דווקא הדג הזה מתחיל להתעורר עכשיו. אנחנו יודעים כמה דגים יצירתיים שהם רוצים, אז קדימה. הגיע הזמן 6 שנים של המזלות המשתנים. אבל חכו, כל זה רק מתחיל עכשיו. אנחנו מסתכלים על השבוע הזה. מרקורי עובר למזל שור, ופתאום חלק מההתלהמויות האחרונות, כאילו כל הכעסים, הדרמות, וכן טיפה, אנחנו מצליחים לראות אולי יותר קשורים לעובדות, לכאן ועכשיו, לא לפרשנויות של מי אמר למי ומה. אנחנו נראה את זה, אנחנו נרגיש את זה, אבל יותר מזה, שאנחנו יודעים את זה, בואו ניתן יותר מקום
לצד הפרקטי הזה, לצד שאומר, אוקיי, עם כל האקשן הזה, כל מזג האוויר המשתנה הזה, וכל הבלגן הזה, וכל המלחמות האלה, אני רוצה לעשות משהו אחר, אבל עובדות. אני רוצה לקבוע עובדות חדשות, קרקע חדשה, ועם הרוח האורנית, ליצור דברים חדשים, משהו ניצוץ חדש, אבל פרקטי. לא ללכת לאיבוד עם הניצוצות האלה, כולנו מכירים את זה. זה מחזיק כמה שעות, ואחר כך כזה, הייתי מתקשר, אבל הוא לא חזר אליי. לא. זה התחלה של ידידות ארוכה, ארוכה, עם הניצוץ הפנימי שלה. להעיר אותו, לתת לו מקום. כל הזמן שהוא היה במקלט, שסחבנו וזה, הוא היה רדום. הוא כל הזמן היה כזה, רוצה לראות אם זו באמת התראה או האזעקה. עכשיו הזמן, טק, להעיר אותו בתקווה שזה לא יחזור. כל הבלגן הזה עם טראמפ הזה, כל מה שעובר עליו עכשיו מודל תאומי, הוא לא נכנס למדע הזה, למרות שהוא בסוף המדע, השמש שלו. לא מקום פשוט, שעולם שלם נתון לדחפים, טראמפים, תאומימים, אורנים כאלה, very very difficult. במקביל, שהמאזניים שלנו התאדה לחלוטין, מותר. אין לנו הנהגה. יש פה כמו 20 אנשים שמסתכלים בפחד מה יקרה בבחירות. מה אכפת להם מהמצב הביטחוני? מה אכפת להם המשטרה? מה אכפת להם מה שקורה? העיקר, ליקוקיאדה, זה מה שהיה שם. יבחרו או לא יבחרו שוב האנשים האלה שבאמת לא משנה, הבטחתי לעצמי לא להיסחף למקום. יאיר, תעצור את זה, למרות אורנוס. הנה אפילו מרקורי עבר לשור. עובדות, אז שבוע זה מתחיל, פרק עובדתי חדש למי שבאמת רוצה ליצור עובדות כאלה. ולצאת מכל המעגל של כל האש הזאת שסחפה אותנו בחודשיים שלושה האחרונים. זה היה נורא. תכף גם מרס יעבור בכלל למזל שור. טוב, זה פחות שקט, האמת. מרס ביסוד האדמה, זה כמו להכניס בולדוזר לקרקע והוא מנסה לחפור את הדרך של החוץ. זה לא יהיה פשוט, אבל עדיין זה טוב יותר מאשר מזל טלה. כל הנשיפות של האש הדרקונית הזאת החוצה. לא, אנחנו רוצים לחזור לקרקע. אנחנו לא רוצים להתעורר שוב ולרוץ אחרי הילדים שלנו למקלטים. אנחנו לא רוצים שהילדים שלנו ילכו לפחד לעשות פיפי, כי אולי תבוא אזעקה. לא, אנחנו רוצים את הביטחון הזה. מרקורי, please, call Mars and tell him it's happiness here. Come on. בקיצור, שבוע מעניין שאולי הוא מסבל באמת תחילתו של עידן חדש, עידן כוכבי חדש, מעניין, פרקטי יותר, שפוי, אבל בינינו, כל זה, האם זה באמת יכול לקרות כשפלוטו, אותו פלוטו נמצא במזל דלי, והוא כבר, שימו לב, הוא כבר במעלה החמישית, במזל דלי, הוא לא היה שם יותר מ-300 שנים. רק להזכיר למי ששכח שפלוטו היה מזל דלי, 7 מהפכות קרו ששינו את כל הציביליזציה, את האנושות, את כל מה שקרה כאן. נראה שזה הולך לקרות גם כאן. חכו, פה הולכים להיות הרבה שינויים. גם בהונגריה לא האמינו. אז כן, זה הולך להשתנות. אוי, אמרתי להשתנות, המצלמה נפלה. תרגי כפרה, ולא כזה שינוי, המחשב יישאר במקום, אני פה. Don't fall apart, מה שנקרא, fall apart, אל תתפרקי. אז חברים, אל תתפרקו. תנו למזג האוויר המוזר הזה, להביא איתו כן מנוחות אביביים, זה כן מעניין. אצלנו עוד כמה שבועות אפילו יפתחו את הבריכה. מי יודע, אולי בכלל הכל יראה אחרת, ואני אזכה לתומי כמו בגיג אבוד, שאיבד את החוף של האוקיינוס. כשאני שוחה, יש לי את הרעיונות הכי יצירתיים. זה בדיוק כמו האמבטיה של ארכימדס.
אני רק לא יכול לקפוץ החוצה. אוריתי, יענו מצאתי, כי בבריכה הזאת אסור לקפוץ, אסור לזרוק דברים, אסור לאכול. מילה אסור מאוד מאוד אופנתית לבריכות בארץ. אז זהו חברים. שבוע מעניין לפנינו, עם קצת פחות מתח, אולי בשאיפה, אבל גם אם יהיו אירועים לא פשוטים בגלל פלוטו, הנטייה הכללית היא, תראי, לשים משקפיים קצת יותר מעשיות ולמדוד את הדברים גם באופן מעשי, לא רק באופן, האם זה גורם לי להתעורר אימפולסיבית, לא לענות דברים קשים ברשתות, פשוט להפסיק קצת לראות חדשות, לראות באמת סרטים יותר איכותיים, סדרות יותר איכותיות, ולהיות כאן ועכשיו ולהרגיש את האוויר הזה בחוץ. יש ימים של אוויר מדהים, הרוח הקלילה הזאת, אני יושב שם בחוץ, שאני מפסיק לחשוב על כוכבים, פשוט נהנה משהו, אני פשוט יושב שם, כל מיני אנשים עוברים כזה, אה, יש כל מיני ענפים ושיחים שם שכאילו קצת מסתירים אותי, אבל אני פשוט בוהה שם. איזה כיף, אתה יכול פשוט לשבת ולזכות את הדברים הקטנים האלה. כל ההרפתקאות, כל היאכטות, כל הדברים, האופנועים, כל הדברים שעשיתי, הרגעים האלה סומים. ואז באים לי גם רעיונות סומים, ובקרוב גם תשמעו עליהם. שבוע טוב חברים, תמשיכו לחפור, עדיין המציאות נעה קצת לכיוון של שפיות. תפעלו, וזה גם תמיד מה. בינתיים, שבוע טוב, להתראות. ביי ביי מיאיר החופר, האסטרולוג החופר ביותר שקיים ביקום הזה. סטופ של יאיר, cut the bullshit, להתראות חברים, ביי ביי.